לפעמים אנחנו רוצים לחזק בילדים שלנו את הביטחון, ואנחנו עושים בדיוק את הפעולה ההפוכה. ואני לא מדבר על מצבים שבהם הורה מתעלל, או פוגע, או לא רגיש, או מהלך במקומות לא נכונים בנפש של הילד. מדבר על מקומות שבהם אתה רוצה לחזק את הביטחון של הילד שלך, שיצא לעולם עם ביטחון, אבל יוצרים בו תודעה שהיא הפוכה לביטחון. מה זאת אומרת? יש רבדים בביטחון. יש ביטחון שאני יודע שאני חזק מספיק. אבא שלי חזק, אבא אומר, אני מאחוריך, אל תדאג, יש לך את האבא הכי גדול, ואבא שלך, ואבא ישמור עליך, ואמא כאן בשבילך. ולכאורה, אני חושב שאני עושה לו את זה, קח את התנועה הזאת, אבא איתך, ולא משנה, אם המורה תדבר איתך, אני כאן, ואם החברים ירביצו לך, אני אשמור עליך. ומה אני עושה לו בתודעה הזאת, כשאני אומר לו, אבא כאן? אבא זה מקור ביטחון, אבל חלש יחסית. כי א', אני צריך את אבא שלי כל הזמן כדי שיהיה לי ביטחון. בלי אבא שלי, אין לי ביטחון. ואם אבא שלי הוא לא הכי חזק, פתאום אני פותח את העיניים באיזשהו גיל ואומר, בוא נה, אבא שלי הוא לא הכי חזק. חזק במעמד, בכסף, בידע, בעוצמה. הוא לא הכי חזק. מה קורה לי? הביטחון שלי הוא תמיד תלוי, תמיד רעוע. אין לילד באמת ביטחון. זה טעות כל כך קריטית להגיד לאבא, לילד, אני מאחוריך, אני, יש לך את הביטחון שלי. זה לא ביטחון. זה תלות בהורה. אני תלוי. הילד תלוי באבא שלו. מה זה ביטחון גבוה יותר? ביטחון גבוה יותר זה לא שאני צריך את אבא שלי כי הוא נותן לי גב, אלא כי העולם לא באמת מאיים עליי. שם בחוץ יש אתגרים, יש קשיים, לא תמיד הכל הולך זה, כמו שצריך, לפעמים יש אינטרסים, אבל העולם בפנימיות שלו לא מאיים עליי. ילד לא יכול ללכת בתודעה שבכל מקום יש לו איזה איום, וכל מקום הוא צריך להיזהר, וכל מקום הוא יכולים לעשות לו משהו. כשהוא הולך בתודעה הזאת, הנזק יותר גדול מאשר לפעמים באמת עושים לו משהו. למה? כי הוא מאבד את הביטחון שלו בעולם. הוא מאבד את הביטחון שלו בהתנהלות, הוא מאבד את הביטחון שלו בבני אדם, הוא מאבד את הביטחון שלו בעצמו, בקשר שלו עם איך שהמציאות צריכה להיראות. הוא כל הזמן תלוי בזה שיהיה מאחוריו איזה כוח שיגן עליו. ביטחון אמיתי זה שאתה לא מאוים במציאות. ואז אתה לא כל הזמן הולך מקובץ, הילד לא מקובץ כל הזמן שיקרה לו משהו, שמישהו יקפקף אותו, שמישהו ייקח לו משהו, הוא לא כל הזמן בתנועה כזאת, כשאתה כל הזמן מאוים מהמציאות ואתה צריך גב, אתה כל הזמן כזה בתנועה כזאת, או בתנועה של, אני, יש לי ביטחון, אני אבו עלי, וזה לא באמת ביטחון אמיתי, כי סודקים אותו בקלות, עם סיכה. ביטחון אמיתי זה שהעולם בחוץ לא מאיים עליך. שהעולם בחוץ לא עכשיו עומד בכל דבר ועניין להפיל אותך, להשפיל אותך, לקחת לך, להרוס לך, להפך. העולם בחוץ הוא שם כדי לעזור לך להתרומם, והילד לא נבעל מהסתרים, מהעלמות, מאינטרסים, הוא לא נבעל כי הוא יודע בפנימיות שכל מה שיקרה לו יעזור לו להתרומם. ואיך מפתחים תודעת ביטחון כזאת עוצמתית? תחשבו על עצמכם, זה לא רק לילדים. תודעת ביטחון עוצמתית זה שאני מהלך ברחוב ואני לא מפחד שכל רגע משהו יקרה לי. כי בכל רגע משהו יכול לקרות. מה זאת אומרת? העולם הוא חסר ודאות. כי אם אתה מהלך בתנועה כזאת, אתה פותח פתח לחרדות, לחוסר ביטחון, להלך בעולם בקיבוץ, או שאתה כל הזמן בתנועה של מלחמה עם העולם, לקחו לי, לא לקחו לי, כל הזמן בתנועה מלחמתית שמפרקת את הנפש. איך מפתחים תודעה כזאת של ביטחון? יש סדרה של עצות, וזה קשור בהתבוננות. אחת מהן זה לא לחלק את העולם לבעד הילד ונגדו. זאת אומרת, קל לי, כדי לייצר ביטחון, כדי לייצר בהירות, קל לי לייצר עבור הילד תודעה של מי שבעדך ומי שנגדך. מי שבעדך יעזור לך, יהיה איתך ויש את אלו שנגדך. זה נכון פוליטית, זה נכון בכיתה, זה נכון אפילו במגרשי ספורט. כשהילד מהלך במגרש ספורט והוא מקובץ, למה? כי הקבוצה הנגדית נגדו, ומה יגידו עליו, ומה הקהל הוא מפחד איך יגיבו לו, הוא כל הזמן בתנועה של פחד. כל הזמן בתנועה של פחד וקיבוץ, והוא לא באמת משוחרר לקלוע, לשחק, לרוץ, הוא לא מאוים, הוא מגלה תענוג במגרש. נכון שרוצים לבוא לקחת לו את הכדור, אבל הוא לא מאוים מזה, הוא יודע מה הוא יכול לעשות, יש לו ביטחון בתנועה, בעבודה, בשליחות שלו, במגמה שלו, במה שהוא צריך לעשות. והאמת שזה לא איזה תודעת ביטחון חיצונית, מלאכותית, שצריך להחדיר לילדים. זו התודעה האמיתית של החיים. כך באמת צריכים לראות החיים. ולמה?
כי החיים בפנימיותם, כל מה שאתה פוגש, לא נועד לרמוס אותך, לא נועד להוריד לך את הכוחות, לא נועד לפגוע בך להפך, נועד לרומם אותנו. וזה בדיוק המסר שצריך לעבור לילדים בכל תנועה. כשההורים חרדתיים בבית, אין דרך שלילדים יהיו ביטחון בעולם, כשאלה ההורה חרדתי מהפרנסה, איך יהיה, מה יהיה, והילד שומע את זה כל הזמן. ודאי שאתה פוגע לו בביטחון. ואז הוא מתחזק כאילו מדברים חיצוניים, אז ודאי שהוא נפגע לו הביטחון, כי הוא כל הזמן מפחד מהעולם, מפחד איך הוא יסתדר, מפחד מה יהיה, מפחד מה יקרה. הוא כל הזמן עזוק בתוך תודעה של ביטחון, של חוסר ביטחון. אחד הנקודות המשמעותיות זה שצריך לחנך ילדים לא להיבהל מזה שיש איזה אסתר ואלם בעולם, לא להתכווץ מזה שמישהו אומר לו משהו, לא להיות מאוסס מזה שמישהו בא לקחת לו או יש לו קושי, יש לו משהו הוא צריך לעשות בעולם, והעולם בפנימיות קצת מתנגד לו, ואחרי זה מתרקח ומתיר לו את הדרך. וחוסר ביטחון זה שכל הזמן העולם נגדי, וכל הזמן צריך ללחם בו, וכל הזמן דברים מתרחשים לרעתי, וכל הזמן הדברים עומדים להתמוטט, וכל הזמן עוד שחור הולך לקרות, אבל אל תדאג, אבל אבא כאן, אני אתן לך עכשיו ביטחון, לא משנה מה יקרה, שעתיים מסרטטים אפוקליפטיקה ותסריטים הכי שליליים והכי שחורים שיכולים להיות, ואחרי השעתיים האלה אומרים, אבל אל תדאג, אבא כאן איתך תמיד, הכל קורס, אבל אבא כאן איתך תמיד. איזה מין ביטחון יהיה לילד? ביטחון זמני. חלש, חסר, בהורה שלו בלבד. ביטחון אמיתי זה, ביטחון בזה שהעולם לא מאיים עליך. וזו התפיסה המהותית של היהדות, ולמה היא התפיסה המהותית של היהדות? בעוד דקה. כי התפיסה הנכונה של היהדות, שבדרכה היהדות רואה את העולם, זה שהעולם הוא לא איזה עולם של חושך, שהרשעים פה גוברים בלבד. זה עולם שהוא סוג של גנו של הבורא. עולם שבפנימיות יש בורא אחד, שטבעו להטיב, והוא בוחרה כל דבר. לפעמים יש דברים שיש בהם קשיים ומכשולים כדי שתגלה יותר כוחות, אבל הטבע שלו הוא להטיב, והוא רוצה לעזור ולהועיל ולהצמיח כל אדם בכל סיטואציה. זו התפיסה התודעה האמיתית של היהדות. אחרת הוא לא היה בורא את העולם. אין שם איזה בורא שרוצה לעשות קשיים ולהתנקם ולפגוע ודקדקן ומקשה על האדם. הפוך. כשהילד יש לו תודעה כזאת של איך שנראית המציאות, אז ודאי שכל מה שקורה לו, בסופו של דבר יתגלה שהוא לא היה נגדו, שהוא לא מאוים ממנו בפנימיות. זה לא מנוגד לזה שהילד צריך להיות פיקח, להבין את המציאות, להבין איפה יש קושי, אתגר, איפה יש מישהו שרוצה באמת לשים לו רגל, אבל הוא לא מאוים מהרגל ששמים לו. זו תנועה מאוד עדינה, קשה לאנשים לקלוט אותה. למה קשה לאנשים לקלוט אותה? כי היא דורשת שינוי בכל תפיסת העולם שלי. היא דורש תפיסת עולם אחרת לחלוטין, שאני אראה אחרת את הדברים. ואז גם הילד שלי רואה אחרת את הדברים. יותר קל לי להגיד לו, בוא נחלק את העולם לבעדנו נגדנו, ואנחנו נהיה מספיק חזקים ונלחם נגד העולם. וזו תודעה מאוד מחלישה, כי אתה כל הזמן במאמץ של להיות הכי חזק, של להתגבר, של העולם נגדך, ואתה צריך לשלוט בדברים. אתה כל הזמן בתודעה של מאבק. הילד כל הזמן חי בתודעה כזאת של מאבק, אין לו באמת ביטחון אמיתי. בשום דבר. התודעה הפוכה היא שהוא לא מאוים מהעולם, אבל מה? הוא כן צריך לדעת איך העולם מתנהל, איך צריך להגן על עצמו. זה לא סותר שבפנימיות אין שתי רשויות בעולם, יש רשות אחת. והרשות הזאת מה היא מגלה לך? שהעולם מיועד ונברא, והרגע והמציאות וכל מה שקורה לילד בכל שלב הוא לא בגלל שהוא חושב עונש או איזה משהו קשה שמתרחש עבורו, להפך. הוא הזדמנות עבורו כדי לצמוח ולגלות כוחות. והתודעה הזאת היא תודעה מנצחת, קשה להשגה, כי היא דורשת להפוך את כל מה שהוא אינטואיטיבי עבורנו, ולכן היא כל כך קשה להשגה. אבל תודעה שבסוף מייצרת ילד בלי חרדות, ובלי פחדים, ועם ביטחון, ביטחון עצמי, לא ביטחון בעצמו, לא ביטחון באבא שלו, לא ביטחון באמא שלו, שיהיו שם כשהוא צריך. ביטחון אמיתי. ביטחון במה? ביטחון אמיתי בזה שהמציאות לא מאיימת עליו. המציאות טובה עבורו. ואז הוא גם לא צריך את אבא שלו כאבא הכי חזק שיש. הוא יכול לראות את אבא שלו כמו שהוא. הוא לא תלוי באבא שלו. מזמין את כולם ללימודי התבוננות יום שלישי. תרשמו לערוץ הזה, לערוץ התבוננות ביוטיוב ואיפה שאתם מאזינים. עוד פרטים על הלימוד, לימודי התבוננות בימי שלישי, 9:15, באתר התבוננות. מוזמנים תמיד להשתמע בווידאו הבא. Thank you.